רוצים למצוא את הסינוס של שני ארק קוסינוס של שליש. אז יש לנו כבר נוהל עבודה קבוע לזה, לארק אנחנו קוראים אלפא. בקיצור, רוצים למצוא את הסינוס של שני אלפא, ואנחנו כותבים בצד שהארק קוסינוס של שליש שווה לאלפא, כלומר קוס אלפא שווה לשליש, מיד מסרטט את המשולש, אלפא 90 שליש שורש 8, 9 פחות 1, 2 שורש 2, אז אני יודע שסינוס אלפא שווה ל-2 שורש 2 חלקי 3. סין 2 אלפא זה 2 סין אלפא קוס אלפא, ולכן זה 2 פעמים 2 שורש 2 חלקי 3, פעמים קוס אלפא שזה שליש יוצא 4 שורש 2 חלקי 9. זאת התשובה. קצר ומה שנקרא מיידי כמעט.